איך אני מגיע למצב? אני... מה שאני אעשה, זה בלי לשאול שאלות, בלי סיבה, בלי... שזה יהיה זה, שזה יהיה. אני רוצה שתשים לב למשהו. שמת לב כשהוא שואל... שים לב עכשיו שנייה. עכשיו שמת לב שהוא שאל את השאלה. הוא שאל אותה בטון מסוים. ברוגע. כן, ברוגע, ברוגע. עכשיו, כשהוא נותן את התשובה, הוא נותן ככה באיזה... אבל עכשיו הוא כאילו... עכשיו, מה הוא בעצם? הוא בעצם שאל שאלה אחרת. הוא בעצם ניסה לשאול איך הוא יכול להיות רגוע. זה מה... לא, סתם תתבונן בזה. כאילו, הוא יכניס את עצמו לחוות אור. עכשיו, הוא אומר, מה יגרום לי להיות רגוע אם אני לא אשאל שאלות? אז הוא אומר, איך אני יכול לשאול שאלות? אבל הוא בעצם מתכוון להגיד איך אני יכול להיות רגוע. לא, סתם תתבונן בזה. אתה אלבש, מה אכפת לכם אם אתה שואל שאלות או לא? זה לא השאלות, אתה בסך הכל רצית קצת לנוח, תבין, נכן? תבין אותי? מה אכפת לכם אם אתה שואל שאלות או לא? מה זה אין לך? בכן, זה... כן, בסדר, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, מה שכן, זה נכון שבן אדם לא רגוע כי הוא שואל שאלות. אוקיי, זה נכון. עכשיו, לאו דווקא שאלות, הכוונה גם מחשבות בראש. אני בסדר, אני לא בסדר, אני יכול לעשות יותר טוב, אני צריך להכיר את זאת, צריך להכיר את זאת, רגע, להיות רווק, להיות נשוי, להתגרש, להתחתן, להתפטר, לקחת עוד עבודה, לקחת פחות עבודה. השאלות האלה הם אלה שיוצרות אצלך את ההרגש המפורסם. הספק, שאתה לא יודע, פה. עכשיו, מה אני טענתי בפעם הקודמת? בוא נלך לדבר שאם ננטרל אותו, כאילו בוא נחפש את המתג הראשי. שאם אתה מחבר אותו, נגמר כל השאלות, ספקות, בעיות, תלונות, בקשות. המתג, מה המתג, מה הבנו? המתג זה הידיעה שלך. מה שאתה יודע. כשאתה שואל שאלה, כל שאלה שאתה שואל היא מבוססת על מידע. נכון? כל שאלה שאתה שואל היא מבוססת על מידע כלשהו. אי אפשר לשאול שאלה, בלי מידע, יפה. עכשיו אני אסביר... שום שאלה בלי זיכרון. נכון, לא, אבל הזיכרון נותן לך מידע. כן. יכול להניח טיפה את זה? כן, ככה, בסדר, בסדר. עזוב, איך שזה, תשאיר. אני אסביר לך למה לא עבד. הוא הניח שזה אפשרי, אבל זה מחויב. למה זה מחויב? כי זה קשור באופן מחויב. ואת, אבל נח שזה אפשרי. עכשיו בוא נתקדם. כל מה שהשאלות שלך נובעות ממידע. עכשיו תסתכלו, מה שעכשיו תראו, אני רוצה להסביר משהו מסוים. אני מסביר לך איפה השלטר הראשי שמחבא את כל השאלות. את הכל. עכשיו, אנשים בדרך כלל שאתה הולך לסדנאות, אני כן רוצה להסביר את ההבדל. ייתנו לך דרך איך להתמודד עם השאלות, איך להכיל את השאלות, כל מיני תיאוריות כאלה. עכשיו, אפשר לעשות את זה. כן, אפשר לעשות, בוא תכיל את זה, אני אומר לך, בוא נלך אם תרצה את הכיבוי הטוטלי. הכיבוי הטוטלי הוא על ידי שנגרום לכך שלא תדע שום דבר. אם תצליח להביא את עצמך למצב שאתה לא יודע יותר... עכשיו בוא נתרכז. שאלה אפשרית כשאתה יודע, נכון? אבל היא אפשרית כשאתה יודע יותר מדבר אחד. גם נכון? כי אם אתה יודע רק דבר אחד... אתה יודע אובייקט, זה ידיעת האובייקט. אז אתה לא יכול, מה? אתה יודע אובייקט, אתה יודע סגן. לא, אם אתה יודע רק דבר אחד, אתה יכול לשאול שאלה? לא. כי אין לך את ההיפוך, אין לך רגע, זה ככה או ככה, זה או זה, יפה. זאת אומרת, שאם נצליח להביא אותו, עכשיו, לך יש יכולת לדעת. יש לך יכולת לדעת, עובדה שאתה יודע דברים. אבל אתה יודע מלא דברים, ואז יש לך בראש מלא מישמיש, מפה או משם, זה ככה, זה יכול, מלא סיפור. עכשיו, אם נביא אותך למצב שתדע רק דבר אחד, אז נגמר לך השאלות. זה הגיוני לך. אבל אתה צריך להבין, שאם אתה יודע רק דבר אחד, זה לא נגמר רק השאלות, זה נגמר הכל בעיקרון. זאת אומרת, לא, אני רוצה להבין. זה כאילו שנגמר הכל. כן, אני רוצה לדעת, כאילו... עסקת חבילה כוללת. בסדר, השאלה שלי, אני שואל, נכון, הבנתי. ואני רוצה להוסיף עוד משפט, אני רוצה להוסיף אותו שתבין אותו חשוב מאוד. אחרי שאתה תדע ידיעה אחת, אז אתה תוכל להיות בידיעות האלה ולחוות אותם אחרת. זה מה שאני... לא, אבל אתה לא אמרת את זה. אתה בהתחלה אמרת, אני רוצה לא לשאול שאלות. כן. אתה לא אמרת, אני רוצה לשאול שאלות מתוך כיף. אתה אמרת, אני רוצה לא לשאול שאלות. לא, אני רוצה כאילו שאם אני עושה משהו, שלא יהיה לי ספקות. עוד פעם, אז אתה מתחכם. לא, בסדר. שיהיה לי ספקות ושאני לא אסבול מהם. לא, זה שונה, אבל זה שונה. להפיג מזה הנאה אפילו. כן, זה שונה, זה שונה. הבנת למה אני מקווה, נעזור את המילים שאני... לא, אבל אתה צריך להבין מה אתה רוצה. אני מסביר לך משהו. אם אתה יודע יותר מדבר אחד, אם אתה יודע, אתה יודע יותר מדבר אחד. אתה יודע משהו בחיים? אתה יודע שזה מחשב? כן. אתה זכיר? יודע יותר מדבר אחד.
אם אתה יודע יותר מדבר אחד, המוח שלך כל הזמן רץ ככה. נכון. בין כל הידיעות, לסנחרן אותם, לבדוק שזה מותאם, לא לשכוח מדע, להוסיף מדע, להוסיף מדע. נגיד שאתה רואה קיר, נשאר במוח שלך קופץ, מה אני יודע על הקיר, מה ידוע לי אליו, הוא מסוכן או לא מסוכן, טוב, לא טוב, אני רוצה, לא רוצה. המוח בוחן. עכשיו, כל זמן שאתה יודע יותר מדבר אחד, תמיד יהיה לך את המרוץ הזה, שהוא מתיש, הוא המתיש, הקטע שאתה לפה, לשם, לשם, לפה, לפה, לשם, גם בלי ספקות. זה שאתה צריך לחשוב, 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 זה גם מעייף. כל זמן שאתה יודע יותר מדבר אחד, יהיה לך מחשבות שלא ספקות. עכשיו, אם תדע רק דבר אחד, לא יהיה שום דבר. אתה גם לא תהיה קיים בעיקרון. כדי להגיד אני, צריך אני ולא אני. אני לא אני, אני לא אני, אני לא אני. כאילו, זאת אומרת, אני, אתה אומר, זה לא אני. אתה לא יכול לחשוב על אני בלי לא אני. נכון. עכשיו תסתכל, בצד שאתה יודע יותר מדבר אחד, תמיד יהיה לך שאלות. בצד שאתה יודע רק דבר אחד, לא יהיה לך שום ידיעה, לא תהיה קיים. ויש את השילוב של שני הצדדים. קודם כל תבין מה אנחנו רוצים. כי אם אתה אומר, אני לא רוצה שום ספקות, אז בשביל זה צריך לנטרל לך את כל מה שאתה יודע, אבל אז גם לא תדע שאתה קיים. אם אתה יודע שאתה יודע רק דבר אחד, זה גם בעיה, לא? נכון, נכון. יש אם אתה יודע שאתה יודע דבר אחד, ויש אם אתה יודע דבר אחד. זהו. מה הכוונה לדעת דבר אחד? שאתה חושב על דבר אחד, וזהו. כן, ממוקד. לא שאתה יודע שאתה יודע דבר אחד. לא ממוקד, הוא אמר ממוקד במשהו אחד. לא, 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 גם כן, לא משנה. אבל ממוקד, הכוונה היא שזה לא שאתה יודע שאתה יודע אותו. זה לא אני יודע את זה. זה כבר שלושה. אני יודע זה כבר שתיים. אני זה כבר שתיים. כבר שאתה אומר אני זה שתיים, אפילו שלוש. שאומר אני זה אני, לא אני ועוד המקיף שלה. בואי. כבר שלוש. אולי אני יכול להגיד את זה טיפה אחרת. להיות חופשי מהשכל שלי, חופשי מהמיינד שלי, חופשי ממנו כאילו. אני מסביר לך עוד פעם משהו שתבין אותו. חופשי מהמיינד נמצא, תראה, חופשי, בוא נלך על הצד של הלא לדעת שום דבר. אני רגע רוצה להסביר משהו. נגיד שבן אדם נכנס לחדר, נגיד שאחרי אתה רואה מישהו לוקח ונותן אגרוף לקיר. האם ידעת שתוך כדי שאתה רואה אותו נותן מכה לקיר, המוח שלך ישר בודק אם זה אתה או לא אתה? תמיד זה עובד ככה. אם זה אני או לא אני? לא, לא. נגיד שאתה רואה, נגיד שעכשיו רואה רכב בא בכביש. תמיד במודע שלך יש רגע, הוא בא מולי או לא בא מולי, אני צריך לזוז או לא צריך לזוז? כן, יש בחינה, ברור. עכשיו, נגיד שאתה רואה מולך קיר, זה אני או לא אני, זה אני או לא אני, רגע, זה חשוב לך, זה אני או לא אני. זאת אומרת שאם אתה רוצה, צריך לחבוט את האני גם כן. לחבוט אותו, זהו. אז לא יהיה אני רגוע. אני רגוע, לא רגוע, אני רגוע, לא רגוע, אני רגוע, לא רגוע. נגמר, אין גם אני רגוע. זהו, אין אני רגוע. שאני לא צריך להבין. אתה מבין? כאילו, מבין את העניין? זאת אומרת... אם אתה אומר אני רגוע, אני לא רגוע. עוד פעם יש לך את הפינקו. לא, בסדר. השאלה שלי, אם יש מצב... יש מצב. יש קיום. זה תמיד הוא שואל, אם יש, אני אומר... יש קיום, להיות בקיום, ללא אני. קיום, כן, אבל ללא... לא, קיום עם ידיעה. התבוננות, ראייה, עד, כאילו. ללא אני? לא, אין אפשרות. אני אחר, זאת אומרת, לא יודע איך לקרוא את זה. כאילו, אז אני מסביר לך מה האופציות. תקשיב, תקשיב, יש דבר שנקרא... להיות אלוהים, כאילו, גם אלוהים אומרים, איך, עד שהוא יודע את עצמו. השאלה, אבל... כאילו... עד שהוא לא יודע את עצמו. באחד הוא לא יודע שהוא חייב. אני חושב שהוא מנסה לשאול אם אתה יכול להגיע לסיטואציה שאתה מגיע לזה ועדיין חי את החיים האלה. נכון, אני מבין שהוא שואל. לא, אבל הוא לא מבין, לא, הוא רוצה לדעת בכלל מה האופציות. לא, אני התכוונתי לכאילו משהו מתכוון, אבל אני לא יודע איך נסה לזה. זאת אומרת שאני אחיה את החיים, הכל בסדר. הכל יהיה שוטף. אם אני אמות, ואם אני אחיה, ואם אני אעשה, ואם אני לא אעשה, ואם אני כן אעשה. ותוך כדי זה יהיה לך חוויה שהוא קיר, מנורה ועלה. בסדר, אני מבין, הבנתי. זה להבין, אני חושב, זה לא פשוט אפילו להבין את זה. נכון. כי אתה צריך בכלל לחשוב על האופציה. זה הדיבור, אבל זה פתאום אני מבין. מה שאתה אומר, הבנתי את ה... אולי זה מבאס. לא, אותי זה לא פייס. רגע, לא, אבל אתה עברת את זה כמחמיר. לא, הבנתי שמה שאתה אומר זה בעצם כאילו אני מוחק את עצמי, בסדר? כאילו אם אני מגיע למה שאתה אומר זה כאילו אני... אז אתה לא יכול להחזיר את עצמך לפה. נכון, בסדר. אז זה בתיאוריה, בהבנה, בזה הבנתי. אתה שואל אם אפשר שיהיה גם וגם. אני... מה אכפת לך? כן, שאני פה, אבל ממקום אחר.
זאת אומרת שאני חוזר את הראשונו. אתה לא תאמין, הבנתי אותך, ראשים. תסתכל. לא, אמרתי לך את זה בתוך חוויה. לא מתוך, הרגשתי את זה. לא, אבל אתה לא אמרת, אני חוויתי את זה עכשיו. אמרת איזה כיף. לא, לא עכשיו. כאילו, אתה אמרת שכאילו, אם מבינים, אז חווים את זה ככה. לא, נזכרתי, כמו שפשוט חוויה. טוב, בוא נתקדם שנייה. אתה תעשה את ספר החוויות. יום הראשון חוויתי ככה, יום שני חוויתי ככה. תכתוב את החוויות. למה אני לא חווה כלום? אתה לא חווה שטוב לך? אני חווה רק שטוב. נו, זה מה שהוא אומר, הוא אומר שטוב, לא מהבית אחר. הוא הגיע, איך אמרת לי קודם? הגעת רעב, הגעת הבנה. הוא חווה שהוא חי לנצח. כי אם אתה תחווה שזה אתה, אז אתה חי לנצח. אם אתה תחווה, אם שתראה, הנה זה אני, אז אתה חי לנצח. מי יכול להרוג אותך? משהו להקרא, אתה חי לנצח. אתה לא מזדהם על גוף, פתאום לא הייתה לי... משהו יישאר בך לנצח, חביבי. זה מה שאתה חווית. לא, אני לא חוויתי את זה. בסדר, אז מה? אוקיי, לא קרה כלום. עכשיו בוא נתקדם. זה בא בשלבים. כל פעם עוד הבנה, עוד הבנה. עכשיו בוא נתקדם. תראה, יש דבר שנקרא מדריך לתרפיסט לגלקסיה, נכון? יש כזה סרט, ספר. כן, עכשיו תסתכל. אני מדריך לתרפיסט לגלקסיה. מה זאת אומרת? אני מסביר לך מה האופציות. אתה כמו בא למסעדה, אמרו לו, מה יש בתפריט? אומר לך, זה מה שיש בתפריט. אני אומר לך מה האופציות עומדות לאפשרותך. אתה יכול לבדוק, תראה אם אני צודק או לא. תסתכל. אם אתה יודע שאתה קיים, זה אומר שרע לך לפחות קצת. אין לזה היפוך. אין לזה היפוך, אין אפשרות. אם אתה יודע שאתה קיים, זאת אומרת שאתה יודע שיש משהו שאתה לא, זאת אומרת שחסר לך משהו. זה סגור, זה הגיוני לך. זאת אומרת שמחויב, אבל רק כלשהו חייב להיות לך. עכשיו אם אתה יודע הרבה, עכשיו מה השאלה, מה הכוונה יודע הרבה? אבל אם אתה הרבה יודע שאתה קיים, אז הרבה רע לך. אם אתה, לדוגמה, אם אתה יודע שזה אתה וזה אתה וזה אתה וזה, כאילו ככל שאתה יותר מודע לקיומך, ככה רע לך יותר. טוב, בגלל זה ילד, פחות רע לו. נכון, הוא פחות יודע שהוא קיים, הוא פחות יודע, זה אני, זה לא אני, זה חשוב, זה לא חשוב, יש לו פחות אותם. הוא מתמזל גם במלא דברים. כן, במלא. הוא גם יכול לדבר עם... נגיד לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה. נגיד ילד, כשהוא עוד קטן, נגיד אמא שלו תביא לו אוכל, והחבר שלו יבקש, הוא ייתן לו. עכשיו אומר לו, לא, אבל זה לא אתה, הבאתי לך, לא הבאתי לו. אז הוא ישר, זה אני, זה לא אני. אני יותר חשוב ממנו. הכוח המדמה אצל ילד הוא הרבה יותר... בוא לא ניכנס לזה. תסתכל. אם אתה יודע שאתה קיים, זה אומר שחייב שתרגיש רע לפחות קצת. זה סגור? כן. עכשיו, מי מחליט כמה רע תרגיש לפי כמה שאתה יודע שאתה קיים? כמה שאני מזדהה עם מה שאני... לא, כמה שאתה יודע, מה? זאת אומרת שאני גם לא יכול להיות אחראי על זה. אם אני יודע יותר, אני אחראי על היודע הזה? לא, זה עניין אחר, לא זו שאלה אחרת. זה מי מחליט מה הוא יודע. זה אם יש לו בחיר או לבחיר, זה שאלה אחרת. מה זה גדול? אם אתה יודע שאתה קיים, אם אתה יודע שאתה נשוי, זה כמו שאתה מפחד להתגרש. אם אתה רוצה, אתה נשוי. אם אתה, ככל שאתה יודע פחות, אתה פחות מפחד. ככל שאתה יודע שיש לך פחות, אתה פחות מפחד לאבד את זה. נכון. יש לזה גם יתרון, שאתה יותר יודע שיש לך. אם נגיד אומרים לך שהבניין הזה שלך ושלך ושלך, אז מצד אחד עליך ידיעה שעושה לך יותר טוב, מצד שני גם יש לך ידיעה יותר מפחידה, אולי אני אאבד את זה, אולי זה לא שלי, אולי יקחו לי. תחזק את זה. אבל יש לך שמחה הרבה דייקות, מה שקורה. כן, אבל גם הרבה שמחה. כן, בואו. יש לך יותר. עכשיו. האופציה היחידה לברוח מהלופ הזה, זה על זה שאתה לא קם לגמרי, לגמרי לא קיים, אוקיי? אם התודעה שלך לא יודעת שום דבר, או במילים אחרות,